בכולם, חייב כרת. בכולם בשלמים. בספר ויקרא, בהתחלה בפרק כ"ב כתוב, כל איש אשר יקרב אל הקודשים וטומאתו עליו, ונכרתה הנפש ההיא מלפניה. עכשיו מדובר על הקודשים באופן כללי, לאו דווקא שלמים. אבל יש עוד שני פסוקים. והנפש אשר תאכל בשר מזבח השלמים, ונכרתה. ונפש כי תיגע בכל טמא, ואכל מזבח השלמים, ונכרתה. אז בהתחלה כתוב באופן כללי, כל מי שאוכל מזבחים, והוא טמא ונכרתה. אז זה כתוב בשלמים, תודה רבה לך. ועוד פעם כתוב בשלמים, שמי שאוכל אותם בטומאה, חייב כרת. כמובן, צריכים להבין למה התורה כתבה 3 פעמים את אותו דבר. לא מספיק פעם אחת, במיוחד הפסוק הראשון, שהוא כללי. אדם טמא שאכל מהזבחים, לא כתוב שלמים, כל קורבן, חייב כרת. אגב, עוד פעם כתוב על שלמים, ועוד פעם כתוב על שלמים. אז נקרא את הגמרא. אמר רבי יוחנן, 3 כריתות בשלמים, למה? למה התורה כתבה 3 פעמים בשלמים, שמי שאוכל אותם חייב כרת? אמרנו שהפסוק הראשון מדבר באופן כללי, בכל הקורבנות. רק הפסוק השני והשלישי מדברים בדווקא על שלמים. מה התשובה של הגמרא? אחת לכלל, ואחת לפרט, ואחת לדברים שאינם נאכלים. מה הכוונה? השתיים הראשונים צריך לכלל ופרט. כי אמרנו, הפסוק הראשון כתוב זבחים, לא כתוב שלמים. משמע, טמא שאכל מהמכלול של הקודשים, חייב כרת. פסוק השני מדבר על השלמים. טמא שאכל שלמים, חייב כרת. אז יש לנו כלל שאומר שכל דבר שהיה בכלל, זוכר אבנר, מה ההמשך? ויצא מן הכלל ללמד, או, נו, תמשיך. לא ללמד על עצמו יצא, אלא ללמד על הכלל כולו יצא. אשריכם ישראל, הנה, זה המילים, זה אחת מהמידות שהתורה נדרשת בהן. אז פה דורשים שמה? בהתחלה כתוב שמי שאוכל באופן כללי מהקודשים והוא טמא חייב כרת. אחר כך כתוב על שלמים. מה זה בא לומר? שלמים היו בכלל. ויצאו מן הכלל ללמד שמה? שכמו ששלמים הם קודשי מזבח, אף כל קודשי מזבח, לאפוקי קודשי בדק הבית. אם אדם הקדיש משהו לבדק הבית, ובא טמא ואכל אותו, הוא לא חייב כרת. קודשי בדק הבית, מי שאוכל אותם בטומאה, לא חייב כרת. רק קודשי מזבח. איך יודעים את זה? משלמים. שלמים היו בכלל. יצאו מן הכלל ללמד לא רק על עצמם, על כל הכלל. שמה? שרק בקודשי מזבח בלבד, מי שטמא ואכל חייב כרת. אבל לא קודשי בדק הבית. אם אדם הקדיש לבדק הבית את סיר מלא אורז, לבדק הבית, ובא אדם טמא ואכל, אין לזה שום עונש. קודשי בדק הבית, אדם טמא שאכל, כמובן הוא מעל, במידה והוא אכל משהו זה יש לו מעילה, זה עניין אחר, אבל מצד הטומאה אין בזה שום חיוב. מחילה, קודשי בדק הבית, גופם קדוש? לא, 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 זה אז אתה, קדושת דמים. בדיוק, זה קדושת דמים. אז זה לכאורה פשוט. שמה? אם בן אדם, אז זה כמו שבן אדם טמא כן, נגע בכסף כן, של בדק הבית. כן, מה, למה שהכסף הזה יטמע? כן, כיוון שזה קדושת בדק הבית, זה קדושת דמים, לא קדושת גופו, כן. מה ואמינא, או, אתה אומר זה פשוט שזה לא כולל את זה. כן? תראה את הלשון, כל איש אשר יקרא בין הקודשים, לא כתוב איזה קודשים. וטומאתו עליו, ונכרתה הנפש ההיא מלפניה. כתוב, יקרא בין הקודשים. עכשיו הכוונה אכילה. לא כתוב איזה קודשים. יש שם קודשי בדק הבית. לכן בא הפסוק השני שלנו לומר, מדובר בקודשי מזבח, אבל פה שואלים שאלה מעניינת. יש לך פה כלל ופרט, ואיך אתה דורש אותו? כמו שאבנר אמר, נכון? יכולה יש בזה דרשה אחרת. כלל כלל פרט, ופרט, מה? אוקיי. אי אתה דן אלא כן אין הפרט. הפרט, דהיינו שאין בכלל אלא משהו בפרט. ופה אתה דורש את זה בדרשה אחרת. להפך. אז מסבירים שהכוונה היא כך. מתי דורשים בכלל ופרט? היא אתה דן אלא כן הפרט שהם סמוכים אחד לשני. אם הם סמוכים, אתה דורש כלל ופרט, אין בכלל למשהו בפרט. אבל אם הם רחוקים אחד מהשני, לא סמוכים, עכשיו דורשים אותם בדרשה של דבר שהיה בכלל יצא מן הכלל ללמד, לא ללמד על עצמו יצא, אלא ללמד על הכלל כולו יצא. אז זה אותו עניין, כלל ופרט, אבל שתי דרשות שונות, והכל תלוי האם הם סמוכים או שהם לא סמוכים אחד לשני. טוב, עכשיו, מה לומדים מהדבר השלישי?
ואחת הדברים שאינם נאכלים, דהיינו, אם אדם הקדיש עצים למזבח, או קטורת למזבח, כמובן קטורת זה הולך למזבח בפנים, לא בחוץ, או לבונה למזבח, ואכל אותה בטומאה, הוא חייב. למרות שזה דבר שהוא לא אכיל, הוא חייב. זה לומדים מהפסוק השלישי, שלאו דווקא שלמים, אלא כל דבר שהוא קדוש למזבח, כולל לבונה, כולל העצים שמשתמשים למזבח, וכולל גם כן, מה עוד אמרנו? לבונה, עצים, והדבר השלישי, הקטורת, הקטורת. טוב, האמת היא שזה דבר מפליא, מפליא. מי יכול לאכול קטורת? מי יכול לאכול עצים? בכל זאת, כתוב שאם אדם אכל אותם והוא טמא, חייב על זה כרת. זה ממש פלא, פלא הדבר הזה. ומפה משמע שזה דאורייתא, כשזה חיוב כרת. יש דעה אחרת שאומרת שמי שאכל מהם מטומאה, אז רק הוא פסל את הדבר, אבל לא שחייב כרת על דבר כזה. וגם זה לא דרשה מהתורה, זה רק אסמכתא בעלמא. אבל תנא קמא סובר שלא, כי פשוטו. מי שאוכל עצים, חייב כרת. זה פלא, צריך להבין את זה. טוב. יש עצי קינמון. עצי קינמון ודאי, זה אכיל. אבל אני לא יודע אם מביאים עצי קינמון למזבח. זה היה שם באוקסוס שם, והם אוכלים את האוקסוס. מה זה? העץ הזה עם הטעם של ה... יש עץ עם טעם, טעים. כן. הוא מדבר על קינמון. קינמון. אבל לא יודע, למזבח מביאים עצים כאלו? איזה עצים מביאים למזבח? עצים רגילים, כן? מי יכול לאכול עץ? אני לא יודע, ממש... גם עצי זיתים, להקים איתם שיניים. סבתא שלי אומרת שבמרוקו, לא היה לנו משחת שיניים. כן. לוקחים אותו, מקלפים אותו, ועושים עם העץ זית. לא של זית, של אגוז. של אגוז, שוואק, זה הקליפה של העץ אגוז. אני יודע, הייתה אומרת עץ זית, זה משהו טוב. זה נקרא של האגוז, זאת הקליפה ירוקה. מה, זה מנקה את השיניים? כן, זה מטורף. כן. אוקיי. הוא מחולק לארבע, פשוט הוא הקליפה של האגוז. כן. האגוז יש לו את החלק הקשה, כן. אז מעליו יש חלק רך. אז שם לוקחים, מכיר את זה? משפשפים את השיניים, את החניכיים, זה חבל על הזמן. בעצמי עשיתי כמה פעמים. כן. לא? אתה אומר, זה באגוז עצמו, לא בעץ. בפרי עצמו, שלהם. כן, הקליפה הירוקה הרכה, המחיצות. שעוטפת את הקליפה החומה הקשה. מאיפה תמצא את הקליפה הזאת? איפה יש? בעץ. בעץ. הוא נופל מהעץ, אז יש את העטיפה של... אבל כשהם אוכלים בחנות אין את זה, לא? לא, בחנות מלקים לך את הכל. אתה מדבר אגוזים או שקטים? אגוזים. וכאן. ויש להם קליפה ירוקה? לא ראיתי. זה גודל ככה. כן, כשהם גדלים, גדל ירוק, ואז הירוק. ואז זה יורד, ואז בפנים יש את החום הקשה שאנחנו מכירים. טוב, נמשיך. שואלת הגמרא, ורבי שמעון דאמר, דברים שאין נאכלים, אין חייבים עליהם משום טומאה, להטויי מים. לפי רבי שמעון, מה הוא סובר? מה שלא נאכל, מה שלא אכיל, דורת, לבונה, עצים, זה לא אכיל. טמא שאכל אותם פטור. אז מה הוא לומד מהפסוק השלישי? תנא קמא למד מהפסוק השלישי לחייב גם עליהם משום טומאה. אבל הוא טוען שלא, לא חייבים עליהם. אז מה הוא לומד מהפסוק השלישי? אומרת הגמרא, להטויי חטאות הפנימיות. דהיינו, אדם שאכל בטומאת הגוף חטאות הפנימיות, הם לא מיועדים לאכילה, צריכים לשרוף אותם, אבל הוא אכל אותם. האם הוא חייב כרת על אכילה כזאת? אומר רבי שמעון כן. סלקא דעתא חמינא, שמה? שהיות ופיגול לא נוהג בהם, לדעתו של רבי שמעון, זו מחלוקת. רבי שמעון סובר שפיגול לא נוהג בחטאות הפנימיות. למה? כי הוא אומר שכל הנושא של פיגול לומדים משלמים, צריך להיות דומיה דשלמים. מה ששלמים על מזבח החיצון, אף כל שנעשה על מזבח החיצון. מה שעל המזבח הפנימי, לא חייבים עליו משום פיגול. זה דעתו של רבי שמעון. אז האבא אבינה, כמו שלא חייבים משום פיגול, לא חייבים משום טומאה, וכן התורה כתבה שטומאה חייבים. דהיינו, חטאות הפנימיות, למרות שאסור לאכול את הבשר, הם מיועדים לשרפה. אם יבוא אדם ויאכל אותם, והוא טמא, חייב כרת. אבל גם חטאות חיצוניות. מה? אם בן אדם אכל אותם כשהוא טמא. ודאי פשוטה. אז אני שואל מה העניין בחטאות הפנימיות? מה הרבותא? חטאות הפנימיות חייבים עליהם משום פיגול? לשיטת רבי שמעון לא. אז אני רק יכול להגיד, כמו שפיגול לא חייבים, גם טומאה לא חייבים. אבל מה הקשר? מה? מה הקשר?
מה זאת אומרת מה הקשר? בין פיגול לטומאה. יש אם לי... התורה הקלה בדבר מסוים, למה? כי זה חטאות הפנימיות. זה שאין בו פיגול זה בסדר, זה עדיין לא אומר שבשרו מותר לאכילה לטמא. כן, אתה אומר שאם התורה פטרה מפיגול, גם אפילו אין הווה אמינא, אתה אומר. לגמרי. טוב, רבי שמעון מבין שכן, היה הווה אמינא, אומנם למסקנה זה לא כך. היה הווה אמינא שאם התורה הקלה, שפיגול לא נוהג, גם טומאה לא ינהג, כל זה היה הווה אמינא. אבל למסקנה זה לא כך, אנחנו עושים הבחנה בין הדברים, פיגול לא, אבל טומאה כן. אז לסברה שלו. מה? איך הוא הגיע לסברה הזו שפיגול אותו וזה לא, זה בחתונה? פסוק, זה לא סברה. אמרנו שכתוב 3 פעמים בתורה כרת בשלמים. אז לפי תנא קמא, השלישי, מה בין ללמד? שחייבים כרת אפילו על דברים שהם לא אכילים. רבי שמעון חולק, הוא אומר דברים שלא אכילים אין בהם כרת. אז מה עושה מהפסוק השלישי? הוא לומד מהפסוק השלישי שעל חטאות הפנימיות, למרות שפיגול אין, לא חייבים משום פיגול, אבל כרת על טומאה זה כן, יש בהם כרת על הטומאה. נעמי רבי שמעון, נעמי זה לשון אמר, יש איזה קטע שאומרים, אני חושב בתשעה באב, נם לו, מישהו זוכר? בעשרה נוגי מלכות. יש שם כתוב נם לו, אחד הבנים שדיבר עם אותו רשע, נם לו, מלשון אמר לו. לא יודע בדיוק מאיפה באה המילה הזאת נומי מלשון אמירה, אבל רואים שהמילה נומי זה אמר. נומי רבי שמעון. רבי שמעון אמר, אין שדרכו לאכול, חייבים עליו משום אכילה בטומאה. אבל עצים, לבונה וקטורת, הם לא אכילים, לא חייבים עליהם משום טומאה. איש בכבוד איתמר, כן? רבי יוחנן. רבי יוחנן בריש לקיש, רבי אלעזר ורבי יוסף ורבי מה, חנינא. יש 2 זוגות. רבי יוחנן וריש לקיש, הם תמיד הולכים ביחד, זה הרב והתלמיד. רבי אלעזר ורבי יוסף וחנינא, כזה שיש קשר ביניהם, היו חברותות או משהו כזה. אחד מהזוזה, אחד מהי זוזה. כלומר, אחד מהזוג הזה ואחד מהזוג הזה, לא ידוע מי, הם אמרו את אותו דבר. ואחד מהזוג הזה ואחד מהזוג הזה אמרו אותו דבר. כלומר, במקרה הזה הם נפרדו. הם לא הלכו אה, אחד עם החבר שלו, הם נפרדו. אחד מהזוג הזה הצטרף לאחד מהזוג השני ואמרו אותו דבר. אחד מהזוג הזה הצטרף לאחד מהזוג השני ואמרו אותו דבר. במה מדובר? בוא נראה, אחד אמר... אחד אמר מחלוקת בטומאת בשר, אבל בטומאת הגוף, דברי הכל, אינו לוקים. כן, הכוונה, אחד מכל זוג, שבעצם זה 2, מה הוא אמר? המחלוקת של חכמים ורבי שמעון, האם חייבים טומאה על דברים שהם לא אכילים, זה נאמר בטומאת בשר. שם יש מחלוקת, מה הכוונה? כשהחפצה נטמע, שם יש מחלוקת. האם חייבים או לא חייבים? חכמים מחייבים, רבי שמעון פוטר. אבל אם החפצה לא נטמע, רק הגברא טמא, כאן לכולי עלמא לא שייך לחייב אותו. מה הוא אכל? הוא טמא. מה הוא אכל? העצים. הדבר כזה תחייב אותו בשום טומאה? אז, אבל בטומאת הגוף, דברי הכל אינו לוקה. אם זה טומאת הגוף, כולם מודים שאין חיוב על אכילה של דברים כאלו שהם לא אכילים. זה גרסה אחת. ואחד אמר... אחד אמר, כמחלוקת בזו, כך מחלוקת בזו. מה הייתה אמר? מה הייתה אמר? כיוון דקרינן בי בבשר שיגע בכל טמא, קרינן בי בטומאתו עליו. או, לפי הזוג האחר, מה הם אומרים? המחלוקת היא עד הסוף. דהיינו, שלדעת חכמים, גם כשהגוף נטמע והחפץ טהור, הגוף טמא, חייבים על זה. הוא לוקח, חייבים על זה כרת. רבי שמעון בכל מקרה פוטר, בין בטומאת בשר בין בטומאת הגוף. אבל חכמים חייבים בכל מקרה. גם שהחפץ נטמע וגם שהגברא טמא. אומרת הגמרא, למה, איך הגענו לזה? כיוון דקרינא והבשר אשר ייגע בכל טמא, קרינא בטומאתו עליו. אם אתה קורא על הדברים הבלתי אכילים, והבשר אשר ייגע בכל טמא לא יאכל, כלומר, כשהחפצה נטמע אסור לאכול אותו, אז גם כתוב שאם הגברא טמא, והחפצה לא טמא הוא טהור, גם אסור לאכול. אז לפי הדעה הזאת, המחלוקת היא מהקצה אל הקצה. כלומר, לדעת חכמים, בכל מקרה הוא חייב. לא משנה אם החפצה נטמע או הגברא טמא. לדעת רבי שמעון, בכל מקרה הוא פטור. למה? זה דבר שהוא לא אכיל. אי אפשר לאכול דברים כאלו. לכן, בין אם החפצה טמא או שהגברא טמא,
בכל מקרה הוא לא חייב. הלאה, רב תביומה, תביאו מתני הכי. כן, כאן רב תביומה, הגרסה שלו הייתה כמו שאמרנו, אבל רב כהנא הייתה לו גרסה שונה במחלוקת הזאת. רב כהנא מתני הכי, אחד מהעזוזה, אחד מהעזוזה ואחד מהעזוזה, הסיפא, אחד אמר מחלוקת בטומאת הגוף, אבל בטומאת בשר דברי הכל לוקה. ואחד אמר כמחלוקת בזו, כמחלוקת בזו. לפי הגרסה הזאת, אז הוא מציע שמה? המחלוקת זה בטומאת הגוף. איפה נחלקו? רבי שמעון וחכמים, שהגברא טמא. אבל אם מדובר שהחפצה טמא, לכולי עלמא הוא לוקה. גם לרבי שמעון הוא מודה, אפילו שזה לא אחיד. כיוון שהחפצה טמא, לכולי עלמא הוא לוקה. והשני אומר לא, כמחלוקת בזו, ככה, המחלוקת היא מהקצה אל הקצה. מי שאומר חייב מלכות, בין אם החפצה טמא או גברא טמא, מי שפוטר בשתיהם. חפצה טמא גברא טמא, הוא פוטר בכל מקרה. אמר רבא, אמר רבא, מסתבר כמאן דאמר כמחלוקת בזו, כך מחלוקת כן, בזו. רבא בא להכריע, ומה אומר? מסתבר כמאן דאמר כמחלוקת בזו, ככה מחלוקת בזו. דהיינו, שרבי שמעון פוטר בכל מקרה. חכמים מחייבים בכל מקרה. מה איתמה? מה הייתה אמרה? כיוון דלא קרין הדה בטומאתו עליו, ונחרטה לא קרינה, לא קרין הדה. בבשר שנגע. שרגע בכל טמא. זה הולך ביחד. אם מקום שהתורה מחייבת לטומאת הגוף על הגב, התורה מחייבת גם על החפצה. אבל אם התורה לא מחייבת על הגב, לדעת רבי שמעון, היא גם לא תחייב על החפצה. כלומר, רבא בא להכריע, לפי הגרסה האחרונה, שבכל מקרה יש מחלוקת. דהיינו, רבי שמעון, אם הוא פוטר בגברא, הוא פוטר גם בחפצה. כי היה מי שאמר שרבי שמעון בחפצה מודה. בגברא הוא פוטר, בחפצה הוא מודה. אומר רבא, לא סביר להגיד דבר כזה, יותר סביר לומר שהמחלוקת היא מהקצה אל הקצה. דהיינו, רבי שמעון שפוטר בגברא, פוטר גם בחפצה. טוב, ואמר בו. כמה אמרו, בבשר לרבות עצים. או, שואלת הגמרא רבי שמעון, איך אתה אומר מה שאתה אומר? שמה? שלא חייבים על אכילת דברים בלתי אכילים. לבונה, עצים, קטורת, לא חייבים על זה. אבל אתה לא למד את זה מהפסוק, כתוב והבשר, לרבות עצים ולבונה. לומדים את זה מהפסוק. איך רבי שמעון חולק? מה הוא סובר? מה הוא? הוא חולק על הדרשה הזאת. מה הוא סובר? האמת היא שרבי שמעון הוא תנא, יכול לחלוק. אבל השאלה, מה באמת הוא סובר? הבאנו פסוק. הפסוק הזה, הוא לומד אותו, ואם לא, מה הוא לומד? מה הוא עושה עם הפסוק הזה? אומרת הגמרא, לפסולה, בעלמא. או, רבי שמעון יגיד שהפסוק הזה זה רק אסמכתא בעלמא. ומה הפסוק בא לומר? שאם העצים והלבונה נגעו בדבר טמא, אז הם נפסלו, זה הכל. אבל לא שאנחנו מחייבים מי שאכל אותם. לא משנה אם החפצה נטמא או הגברא טמא, אין מצב שאדם יאכל דברים כאלו, עצים, דברים לא אכילים, ותחייב אותו משום טומאה. לא שייך. אז מה שהפסוק בא לומר, שהם נפסלו, זה כן. העצים נטמאו, הם נפסלו, תזרוק אותם. הקטורת נטמאה, תזרוק אותה. הלבונה נטמאה, תזרוק אותה. זה הכל. אבל משמעות הדבר, שכל העצים שהגיעו ללשכת העצים במקדש, היו טהורים. זאת אומרת, משלב החטיבה, כן, אבל עדיין יש פה חידוש. מה החידוש? אנחנו יודעים שמה מקבל טומאה? רק דבר שמה? שהוא אוכל, זה לא אוכל. אז זה חומרה של חכמים, שהם אמרו, משום חיבת הקודש. החמירו לדון אותם כאילו הם אוכל, ושיקבלו טומאה. אנחנו לא מקבלים טומאה, לא שאנחנו באים לקבל טומאה. החמירו חכמים אמרו שנחשיב אותם כאילו הם אוכל, אבל עניין מה? שהם נפסלו, זה הכל. מדין תורה הם לא פסולים, הם לא מקבלים טומאה. עצים לא מקבלים טומאה. מה זה עצים? זה כלום. לא מקבלים טומאה. לבונה, קטורת, לא מקבלים טומאה. אבל החכמים יחמירו לדון אותם כאוכל, והם מקבלים טומאה, והם נפסלו במרכאות, נפסלו במרכאות. אבל אומר רבי שמעון, להרחיק לכת ולהגיד שמי שאוכל אותם חייב, זה ודאי שלא, לא היה ולא נברא. לדעת רבי שמעון הכל זה אסמכתא בעלמא. ממילא, לכל היותר אתה יכול לפסול אותם. חכמים החמירו שהם מקבלים טומאה, טוב, אפשר לפסול אותם לכל היותר. אבל לחייב מי שאוכל אותם משום טומאה, זה ודאי שלא. טוב? משנה. כן. ופשט דברים על זבח מזבח. כן. התנא הזה סובר שאדם שוחט קורבן, יש כוונות. לכתחילה צריך להתכוון. תכף נראה בהמשך שרבי יוסי חולק, רבי יוסי אומר, תעשה טובה, אל תעשה שום כוונות. למה? אם תתבלבל, אתה תשרוף לנו את הקורבן, קלקלת את הקורבן, אז תשחט אותו סתם.
דהיינו אומרים לשוחט, לעובד שם ששוחט וזה, תקריב אותו בסתם. תגיד, אני לא יודע מה זה, של מי זה, לא יודע כלום. אני מקריב אותו לשם מישהו. לשם משהו, לשם מישהו. מצוין, בסדר גמור. זה רבי יוסי. תנא קמא חולק על רבי יוסי. מה הוא טוען? לא, לכתחילה צריך לכוון. נכון שבדיעבד אם לא כיוונת ושחטת בסתם, בדיעבד זה בסדר. אבל המחלוקת היא בלכתחילה. לדעת תנא קמא, לכתחילה לא עושים ככה. לכתחילה צריך לכוון. לשם זבח, לשם זובח, כמו שהמשנה מעריכה. לדעת רבי יוסי לא, לכתחילה אל תכוון. למה? חכמים תקנו שלא תכוון, שמא תתבלבל, ואז אתה מפסיד את הקורבן. אז עדיף שלא תכוון. תנא קמא אומר לא, עדיף לכוון. אנחנו סומכים עליך שאתה לא תטעה ולא תתבלבל. אז נראה מה הדברים שלכתחילה לדעת עד כמה צריך לכוון. לשם 6 דברים הזבח נטבח. מה? לשם זבח? לשם זבח. לשם זובח. השתיים האלו הם הכי קריטיים. לשם זבח, הכוונה הקורבן. אם זה עולה, עולה. שלמים, שלמים. אל תחליף. אם זה עולה, תגיד שזה שלמים או משהו. ראינו שיש מקרים שזה פסול לגמרי. יש מקרים שזה כשר, אבל הבעלים לא יוצאו ידי קורבן. אם זה פסח או חטאת, הוא החליף את השמות של הקורבן, הם פסולים לגמרי. אבל אם זה יתר הקורבנות, הם לא נפסלו, אבל לא עלו לבעלים בשם חובה. אותו דבר לגבי בטעות של הבעלים, אותו דבר. פסח וחטאת זה של ראובן, אמרת זה של שמעון, פסול. שאר הקורבנות, אם החלפת בבעלים, הקורבן כשר, אבל לא עלה לבעלים לשם חובה. אז השתיים האלו צריכים מאוד מאוד להיזהר בהם, לשם זבח, לשם זובח. לפי תנא קמא, הכהן שעובד בקורבן ומי ששוחט, הוא חייב לשאול טוב טוב, למה זה הקורבן הזה? זה עולה, זה שלמים, זה חטאת, מה זה? ואחרי שיגידו לו מה זה, צריך להגיד לו, של מי זה? מי הבעלים? עם שתי הנתונים האלו הוא יכול לעבוד. אם לא, הוא עלול לקלקל את הזבח. אחר כך מה? לשם השם. טוב, פה צריכים את הרמב"ן, לכאורה, מה הוא בא להגיד לשם השם? ולא מה? ולא מה? לא לשם עבודה זרה? מה הוא בא להגיד? הרמב"ן שידוע שהיה מקובל גדול, הוא אומר לשם השם הכוונה שם י' כ' ו' כ', שם בין 4 אותיות, ולא לשמות אחרים. יש, ידוע שיש שמות, יש איקה, יש אדנות, יש צירופים של כל מיני שמות, יש אלוקים, כל אחד זה ספירה אחרת. אנחנו מכוונים לשם השם, מה שנקרא י' כ' ו' כ', ספירה מסוימת, פה המקובלים קוראים לזה זה, ככה קוראים לזה. זעיר אנפין. זעיר אנפין. כן. אז אנחנו מכוונים לשם, אסור לכוון לספירה אחרת. אותו דבר גם בתפילות. אוי ואבוי לו למי שיכוון בתפילה שלו, שהוא מתפלל לאיזה ספירה אחרת חוץ מהספירה הזאת. זה אסור, זה דבר חמור מאוד. לא, לא עבודה זרה. לא, עבודה זרה. אסור לעזור. לשם הספירה זה נחשב עבודה זרה. לא, זה לא בדיוק עבודה זרה. כי זה דרכו, אתה לאין סוף, אין סוף הוא בעצם הנשמה של כל הספירות. הוא בתוך כל ספירה וספירה. אבל אסור לשלוח תפילה לכתובת חוץ מהכתובת הזאת, י' כ' ו' כ', והספירה הזאת היא לוקחת את התפילות ומעבירה אותה למקומות הגבוהים מה שצריך להגיע. בכל מקרה, האין סוף ברוך הוא נמצא בתוך כל הספירות, הוא הנשמה שלהם. הוא והם הם אחד, אין הבדל ביניהם. האין סוף נמצא בתוך כל הספירות, אבל בכל אופן, הרמב"ן אומר שהשוחט צריך להתכוון לשם השם. הכוונה י' כ' ו' כ', הספירה הזאת. אסור לכוון לשם אחר, לספירה אחרת. הרב, לא עדיף יותר לא לכוון כלום? זה מה שאומרת רבי יוסי. אז אני אומר, כאילו... שלא ייתן, כן, נכון. הלאה, אבל תנא קמא חולק. תנא קמא אומר שלכתחילה צריך כן להתכוון. רק מה? תיזהר לא לטעות. לשם אישים. מה זה לשם אישים? שיקטינו את האמורים על האש של המזבח. שלא אדם יחשוב, אני אשים את האמורים בתוך חומצה. החומצה תכלה אותם. לא, חייב להיות על אש. לא דבר אחר. לשם ריח, דהיינו, שיעלה ריח בהקטנתם. הגמרא תסביר בהמשך, שאם אתה שורף אותם בתנאים מסוימים, לא יצא ריח מהשריפה הזאת. והשם רוצה להריח את הריח. אנחנו כמובן לא מבינים מה חשוב להשם להריח את הריח של הקורבן. אין לנו מושג. בכלל, מה השם צריך את הקורבנות? אנחנו לא יודעים. אבל כבר למדנו אצל נוח, שאחרי שהקריב את הקורבנות, כתוב, וירח השם את ריח הניחוח. ויאמר השם בליבו, לא הוסיף, מה שכתוב בהמשך,
דהיינו, כתוצאה מזה שהשם הניח את ידי הניחוח, אז כבר הייתה קבלה טובה, שהשם אמר זהו, מכאן ואילך, לא אוסיף להכות את האדם בעבור האדם, אז רואים שזה דבר מאוד מאוד חיובי, הריח של הקורבן. מה השם צריך את הדברים האלו? מה השם בכלל צריך את הקורבנות? אנחנו לא יודעים, אין לנו... זאת המחלוקת המפורסמת בין הרמב"ם לבין הרמב"ן, שמה? לגבי האם לעתיד לבוא יהיה עבודת קורבנות כן או לא. על עתיד לבוא. כן, הרמב"ן, זה ממש בהתחלה של ויקרא. מה הוא אומר של עתיד לבוא? המחלוקת הכי מפורסמת, שכאילו, הרמב"ם אומר שבעצם כל עבודת קורבנות זה רק כדי להוציא מליבם, כאילו, לגבי עבודה זרה. זאת אומרת, יש עבודה זרה, יש כנגד זה, אנחנו מנתבים את הכל. והרמב"ן מתבטא שם במילים הקשות, אומר, מה זה הדברים האלה, דברי הווי וכאלה דברים. ואז הוא מביא את הדוגמה של נוח, אומר, אם ככה, אז מצאנו בנוח שריח ניחוח, זאת אומרת, עבודת הקורבנות. למה זה מופיע? מה שאתה אומר? פרשת ויקרא, פרק א', מה, הרמב"ן עצמו? ה'. הרמב"ן. טוב, לא עכשיו, לא עכשיו, בסדר. אז הלאה, אמרנו לשם ריח, שם ריח ושם ניחוח. לשם ניחוח, מה הכוונה? נחת רוח לקדוש ברוך הוא. כתוב בספרים שהשם אומר, מה יש לי מהקורבן? אני אוכל את הבשר שלהם? מה יש לי מהם? נחת רוח לפניי שאמרתי ונעשה רצוני. כמו אבא, שהבן עושה את מה שאבא רוצה, יש לו נחת רוח. אבא שמח, הבן עושה מה שאני רוצה, יש לו שמחה. כביכול, הקדוש ברוך הוא שמח שאנחנו עושים מה שהוא רוצה, ויש לו נחת רוח לפניו. כמו שהבן מאוד מאוד רוצה לעשות נחת רוח לאביו. זה הרמח"ל אומר, זה היסוד של החסידות. אנשים מתבלבלים במושגים של חסידות, אצל החסידים. אז לא יודע מה זה אצלם חסידות, סיגופים, תעניות, התבודדות. בסדר שאומר זה הכל לא שייך בכלל לחסידות. חסידות הכוונה היא... למה, התבודדות זה שיח, זה לדבר עם הקדוש ברוך אבל הוא. זה לא חסידות, זה כל מיני כלים להתקדם או משהו כזה. החסידות האמיתי, ככה הוא אומר, מה זה? שאדם אומר לעצמו, אפילו מה שהשם לא ביקש ממני, אבל אני יודע שהשם ירצה, שזה טוב לו לשם שאני עושה, אני אעשה את זה. כאילו, הזאת הוא עושה מעבר, מעל ומעבר למה שהוא חייב, כן? למה? כי אם, הוא מביא משל, אם הבן רואה שדבר מסוים אבא אוהב אותו, הוא לא ביקש, לא ביקש שתעשה לו. אבל אתה יודע שאבא שלך שמח בזה, טוב לו, ואתה עושה בשביל שמח את האבא. זה החסידות. דהיינו שהאדם עושה דברים שאפילו לא ביקשו ממנו, כי הוא יודע שזה רצון השם. השם אוהב את זה, השם רוצה את זה. אפילו דברים שהוא לא חייב בהם, הוא עושה אותם כדי לעשות נחת לאביו שלו שם. זה הגדרה של חסידות לדעת הרמח"ל. איפה זה פה? אתה מקבל את זה אחר כך. הלאה. אז מה הדבר הבא? והחטאת והאשם בשם חטא. אלו צריך לכוון. אם אדם מביא חטאת ואשם, תמיד שואלים אותו, איזה חטאת? יכול להיות שאדם יש לו 4 תיקים עם חטאת. פעם אכל חלב, פעם אכל דם, פעם אכל נותר, פעם אכל טמא. אז שואלים אותו, על איזה הבאת? על זה, או על זה, הוא צריך לדעת להגדיר. זה בא לענות, נגיד, הוא מובא עם 4 חטאות. הוא צריך לציין כל אחד על איזה עבירה. זה על נותר, זה על טמא, זה על... כל אחד על מה שהוא היה. אותו דבר גם באשם. צריך להגיד על מה עשית? על מה, איזה חטא? כל אחד מהדברים האלו צריך לציין באיזה חטא מסוים מדובר. בכבוד. אבל זה קצת מביך את בעל הקורבן. כאילו זה... הוא כבר התוודה, הוא כבר... מה יותר בזה שאדם בא עם קורבן חטאת לבית המקדש? כל הדרך עיתונאים רואים אותו. נכון. נו מה? ואז עוד... עכשיו להצביע... ומה, כאילו גם ככה... הרב העיתונאים לפניו עם הרבה יותר חטאות. טוב. בסדר, אבל אתה צודק, אתה צודק. אבל לפעמים, מה לעשות, זה שאדם מתבייש זה מכפר לו. יותר מהקורבן. הבושה מכפר לאדם יותר מהקורבן. כשהקדוש ברוך הוא אוהב בן אדם, זה מה שהוא נותן לו, בושות. למה? במקום לתת לו עונשים חמורים, אדם שמתבייש זה כמו מיטה. כמו מיטה, ממש ככה. מי שהשם אוהב אותו, נותן לו בושות. במקום לתת לו מיתות ואיסורים ודברים קשים, הבושה זה שווה ערך, שווה ערך מיטה. אדם שמתבייש, אומרים, בן יונה אומר את זה, אין לו, לא רואים צבע אדום מהבושה, הוא נהיה חיוור כזה, כן? זה כמו מיטה, זה כמו מיטה. בושה זה דבר טוב. זה לא נעים, אין ספק שזה לא נעים. אבל אחרי שבן אדם מתבייש, אתה קיבלת מתנה מהשם.
מתנה מהשם. אני לא אשכח את זה. פעם אחת נכנסתי לישיבה, הייתי בכפר חסידים, והיה משגיח, זכר צדיק וקדוש לברכה, הרב דוב יופי, היה צדיק יסוד עולם. והוא נכנס לפניי לישיבה, ואני הייתי אחריו. היה שם דבר שמנקים את הרגליים, כזה, איך קוראים לזה, פלסטיק כזה, שפשפים את הנעליים. לא זוכר. הוא היה זריז מאוד, הוא הלך בזריזות, הוא עלה לדבר הזה והחליק, והשתתח, נפל מלוא קומתו. אני נבהלתי, לא רציתי שהוא יראה שאני עומד על ידו, ברחתי החוצה, ברחתי לכביש החוצה, כאילו שלא נעים שהוא יראה אותי שאני... הוא רץ אחריי לכביש, הוא קם. לא ישמע. לא ישמע. קעדיה בת. איך? קעדיה בת מורי קעדיה בת מורי סעיד. בן חוס בן סעד. חוס בן סעד. תהיה נשמתם צרורה בצורה חיים. בקיצור, הוא רדף אחריי לכביש ואמר לי, תדע לך, ריחמו עליי מן השמיים. אני לא אשכח את המילים האלו, כל החיים שלי. תדע לך, ריחמו עליי מן השמיים. זה בושה, היה לו בושה, בושה גדולה. המשגיח ככה נפל בכניסה לישיבה. אני לא יודע אם היה עוד מישהו שראה חוץ ממני, אבל זה המילים שהוא אמר לי, תדע לך, ריחמו עליי מן השמיים. זה דבר גדול. בושה, לפעמים זה מתנה, ממש מתנה. מה לעשות? גם כשאדם חטא למישהו, מה אומרים לו? אתה חייב לבקש סליחה. זה בושה, זה לא נעים, אבל מה לעשות? זה עצמו כפרה, הבושה עצמה היא הכפרה. טוב, הלאה, בוא נמשיך. אמר רבי יוסי, אף מי שלא היה בלבו לשם אחד, לכל אלו, כשר, שהוא תנאי בית דין, שאין המחשבה הולכת אלא אחר העובד. רבי יוסי חולק על תנא קמא. מה? תנא קמא אומר לכתחילה צריך לכוון, לשם זבח, לשם זובח, כל הכוונות. בתקווה שאתה לא תטעה. רבי יוסי אומר לא, לכתחילה אל תכוון. ככה תקנו חכמים. למה? כי אם תכוון, שמא תטעה, שמא תתבלבל. כשאתה עושה סתם, בלי כוונה, בכל מקרה זה טוב. אבל אם אתה מכוון, אולי אתה תטעה. אז יש כאן מחלוקת, מה ראוי לעשות לכתחילה? לתנא קמא, לכתחילה תכוון, אבל גם הוא מודה, גם תנא קמא מודה, שאם לא קיבלת ועשית סתם, זה ודאי טוב. רק המחלוקת מה לכתחילה? לפי רבי יוסי לכתחילה אל תכוון, לפי תנא קמא לכתחילה תכוון. ואין המחשבה הולכת אלא אחר העובד. הגמרא תדון בהמשך. יש כאן בכל קורבן, יש בעלים ויש הכהן, או מי ששוחט אותה. מי קובע במחשבות? הכהן או הבעלים? אומר רבי יוסי, רק מי שעובד קובע. דהיינו, אם הוא חשב מחשבה לא טובה, מחשבה של מי משפיעה? רק של העובד. יכול להיות השוחט, המקבל, ההולך, הזורק, אבל לא הבעלים. הבעלים עומד בצד, אין לו השפעה על הקורבן. הוא יכול לחשוב מה שהוא רוצה. כל המחשבות הרעות שבו אתה יכול לחשוב, זה לא משנה כהוא זה. העיקר זה הכהן שעובד מה הוא חושב. זה מה שצריך. לכן מלמדים את הכהן, לפי רבי יוסי, תעשה בסתם. אל תתחיל לחשוב מה זה הקורבן, תשחט סתם, בלי שאלות. אבל בכל מקרה, המחשבה של הבעלים לא משנה כהוא זה. הבעלים יכול לחשוב מה שהוא רוצה, זה לא משפיע. מה משפיע? רק זה שעובד. הכהן, מי ששוחט, מקבל, מוליך וזורק, זה מה שמשפיע על הקורבן. בכבוד. אמר רבי יהודה. אמר רב, עולה לשם עולה, והפוקי לשם שלמים. זה לא. זה לא... מה הכוונה? זה לא שאמרנו. מה זה לשמו? לשם הזבח? אם זו עולה, שחט לשם עולה. אבל אם שחט לשם שלמים זה לא טוב. למה? אומנם הקורבן לא נפסל, אבל הבעלים לא יצאו ידי חובה. הלאה, אישה? אישים לשם אישים, והפוקי כבבה. קבב, בערבית קבב, יודעים מה זה, זה צלוי, על גחלים, קבב. אז הוא אומר, הקורבן צריך לשרוף אותו על האש, לשרוף, לא לצלות אותו. קבב, אתה לא שורף אותו, אתה רק צולה אותו, אתה חורך אותו, כן? אבל הוא לא נשרף. אבל המצווה היא לא, צריך לשרוף את הבשר לגמרי, לשרוף אותו לגמרי. לכן צריך לשים אותו על האש, באופן שיסתלק לגמרי, ולא מספיק לעשות גחלים, קבב. לא מספיק לשים אותו על גחלים שהוא יצלה, לשרוף אותו לגמרי. ריח? ריח לשם ריח, והפוקי איברים שאצלן ואילן. כן. טוב, הגמרא אומרת, אם אדם לקח את האיברים, צלה אותם למטה, בצד המזבח, ואחר כך העלה אותם בסוף במזבח, ריח כבר לא יהיה. הריח יוצא מבשר חי, לא מבשר צלוי. לכן, תשים אותם חי על המזבח. לא שתצלה אותם על גחלים למטה, ואחר כך תעלה אותם. כי אם רוצים שיהיה ריח, רק אם אתה מעלה בשר חי. אבל איזה איברים צולים ואז מעלים?
מה שזה, עולה למשל, כן? עולה, היא כולה כליל. נו, נו, אז הוא יכול בהתחלה לסלוט אותם למטה, לסלוט, ואחר כך לעלות אותם לגבי המזבח. אסור. איפה? למה? יש כזה דבר? שצולעים והזמנים? אין דבר כזה. אבל אם הוא יעשה דבר כזה, אז מה יהיה? בסוף הוא העלה אותו לגבי המזבח. הרי אמרנו, אפשר להעלות את האיברים מתי? כל הלילה, נכון. נכון? אז הוא יגיד, טוב, אני אכווה אותם על גחלים למטה, ואחר כך כאילו לזרז את התהליך, אחר כך אני אעשה אותם על המזבח. זה לא טוב. אומנם המצווה התקיימה. למה? שרפת אותם על גבי אש. אבל אין, במקרה הזה אין ריח. אם אין ריח, חסר בעבודת השם. וכבר ראינו שריח זה דבר גדול, זה נוח. וירח השם את ריח ניחוח. כן, הלאה. ואמר רבי יהודה, דאמר דברים שאצלם באילן, אין בהם שום ריח ניחוח. לא ריח, פסיק, ניחוח, לשם... הנחת רוח. מה הכוונה? מה זה ניחוח? שיהיה נחת רוח לקדוש ברוך הוא. דהיינו, אדם שמביא קורבן, כמו שהזוהר הקדוש אומר, אם אדם בא בגאווה, עשיר גדול, בא בגאווה, מביא איזה שור או משהו, הזוהר הקדוש אומר, הקורבן הזה הולך לכלבים, כאילו ברוחניות. זה הולך לכלבים, למה? כי מה השם צריך את הקורבן הזה? אם אדם לא חוזר בתשובה, בא בגאווה, מביא קורבן, הוא עשיר גדול, זה הקורבן הזה לא נרצה להשם. איזה קורבן נרצה להשם? כשאדם חוזר בתשובה, בא ברוח שפלה, ברוח נמוכה, ומביא את הקורבן, מתפלל להשם שיצלח, זה נחת רוח לקדוש ברוך הוא. אבל אם בן אדם לא עושה תשובה, בא בגאווה, הוא עשיר גדול, מביא קורבנות, זה אין נחת רוח להשם מדברים כאלו, אז זוהר הקדוש אומר, זה הולך לכלבים. הקורבן הזה הולך לכלבים. טוב, הלאה. לשם מי שאמר והיה עולם. כן, להשם הכוונה לקדוש ברוך הוא. רש"י לא באל מה הכוונה, ראינו לפי הרמב"ן הכוונה לי' כ' ו' כ', שם בין ארבע אותיות. אמר רבי יהודה אמר רב. חטאת ששחטה לשם עולם, פסולה. לשם חולין, כן, כשרה. למדנו את זה בהתחלת המסכת, דמיניה מחריב בה, דלאו מיניה לא מחריב בה. חטאת, שחט אותה לשם עולה, פסולה. שינית בחטאת פסול. אבל אם שחט אותה לשם חולין, היא כשרה. מזה הגמרא אמרה, מיניה מחריב בה, הכוונה, קודש כמוהו מקלקל אותו, אבל חולין, זה לאו מיניה, זה משהו אחר, לא מקלקל אותו. שחט את החטאת לשם חולין, לא פסול. זה לא כן. לשם השם. זה לא לשם השם. לשם חולין זה לא לשם השם. לא, אתה אומר זה לא לשם השם, בסדר, זה לא מעכב, זה לא מעכב לשם השם. במקרה הזה הוא לא אמר בפירוש משהו הפוך, כן? אבל השאלה, עצם העובדה ששינית את השם שלו, האם זה פוסל? כתוב שלא. למה זה לא פוסל? כי מה פוסל? אם שחטת לשם קורבן אחר, אבל זה סתם חולי, זה לא פוסל. הגמרא תדון בהמשך, אבל אם הקורבן הוא כשר או לא? מחלוקת המוראים. יש מי שאומר שהוא אפילו כשר. הבעלים עשו ידי חובה והוא קשה. הוא לא פסול, אבל הבעלים לא עשו ידי חובה בזה. שחטת חטאת לשם חולין, הקורבן כשר, הבעלים לא עשו ידי חובה. הלאה, אמר רבי. מה זה חולין? אין לנו קורבן שהוא חול. לא, סתם, הוא חשב שהוא שוחט במקרה הזה, בפרה הזאת לשם סתם אוכל. בסדר, לשם משהו אחר, אבל בסופו של אין לנו שחיטת כאילו בית מטבחיים כלים, בוא נשחט ונעשה על האש. זה גם אסור לשחוט עם בהזרה. אבל באחד עם הארץ הוא שוחט, מה זה שוחט? כל אחד יכול לשחוט, אישה יכולה לשחוט. משמע, כשהם עושים סעודה לכהנים, סיום מסכת, עושים סעודה, אז הם יהיו פרה לשחוט סתם, ככה בלי קשר. הלאה, כן? אמר רבי אלי, מה תמד דרב ולא יחללו את קודשי בני ישראל, קודשים מחללים קודשים, בין חולין מחללים קודשים. קודשים מיני מחריב בה, דלאו מיני לא מחריב בה. מתים רבה. מתים רבה. אמר ביוסי, אף מי שלא היה בלבו לשם אחד מכל אלו כשר, שהוא תנאי בדין. תמה, היה בלבו כלל. היה בלבו לשם חולין פסול. הגמרא מקשה מרבי יוסי. רבי יוסי אומר, אם אדם שחט בסתם זה קשה. משמע? שאם אדם שחט לא בסתם, אלא לשם חולין, זה כבר לא בסתם. שחט לשם חולין. אז זה לא טוב. ורבי יוסי משמע, מתי מכשירים? אם שחטת בסתם. לא היה כוונה חיובית למשהו. סתם, אז זה קשה. אבל אם היה כוונה חיובית למשהו, לא משנה מה. אפילו לחולין, זה פסול. הרגע אמרנו שלא. אם אדם שוחט חטאת לשם חולין,
הזבח לא נפסל. אם שחט לשם קורבן אחר פסול, לשם חולין לא. אבל ברבי יוסי משמע שרק אם הוא שחט אותו בסתם, אז הוא קשה. אבל אם הייתה לו כוונה חיובית למשהו אחר, אפילו חולין, זה לא טוב. עונה הגמרא, אמר לי, אמר לי אביי, דילמה לא היה כלל כשר, הוא מרצה. היה בליבו לשם חולין כשר. אז אמר לי, תשמע, במקרה כזה לפי רבי יוסי, אם הוא שחט אותו למה? בסתם. אז הוא כשר ומרצה, הוא 100%. אבל אם הוא שחט אותו לשם חולין, הוא כשר אבל אינו מרצה. כלומר, הקורבן לא נפסל, כי הוא לא שחט לשם קודשים אחרים, אבל הוא לא מרצה. יש מי שחולק וסובר שהוא גם מרצה. אם הוא שחט לשם חולין, הוא כשר לגמרי, הוא אפילו, הבעלים יצאו ידי חובה. זה מחלוקת המוראים. אמר רבי אלעזר, חטאת? חטאת שיש חטאת לשם חולין כשרה, משום חולין צורה. כן, רבי אלעזר אומר שיש חילוק, למרות שהחילוק הוא דק. מה? אם אתה שוחט חטאת לשם חולין, למדנו שזה קשה. השאלה, הבעלים יצאו או לא יצאו, זה מחלוקת, אבל זה קשה. אבל אם הוא שחט אותה משום חולין, מה הכוונה? הוא בכלל לא ידע שזה קודשים, הוא חשב שזה חולין. אבל סתם ככה הוא עם הארץ, מה? מי שוחט חולין בעזרה? לא שוחטים חולין בעזרה. אסור לשחוט חולין בעזרה, אבל הוא לא ידע את זה. הוא חשב שזה בהמת חולין. זה פסול לגמרי. בהמת קודשים, חייבים לשחוט אותה לשמה, לשם בהמת קודשים. אם שחט אותה לשם חולין, פסול. הבהמה פסולה לחלוטין. במקרה הזה מה? השוחט חשב, זה בהמת חולין. שאלו אותו, מה אתה שוחט? סתם, בשר בשביל לאכול. הקורבן פסול. אז יוצא שבעצם יש פה משהו דק. אם הוא שחט אותה לשם חולין, מה הכוונה? הוא יודע שזה קודשים. הוא שחט אותם לשם חולין. במקרה כזה, הקורבן קשה. אבל אם הוא חשב שזה חולין, הוא לא יודע שזה קודשים. הוא חשב שזה חולין. במקרה כזה, הקורבן פסול לגמרי. כי שחיטה של קודשים צריך כוונה. צריך לכוון לשחוט לשם קודשים. לא הייתה לך כוונה לשם קודשים, פסול. אז זאת אומרת שגם הקורבן נפסל, לגמרי, כן. ובוודאי לבעלים לא עלה. בוודאי. אז לכאורה שיטת רבי יוסי, כן. הרבה יותר שכמו בלי כוונות. נכון. השאלה שיטת רבי יוסי לגבי קודשים, האם רבי יוסי בשיטתו יחייב שקודשים חייבים כוונת קודשים? כן, כי קודשים, אנחנו למדנו בגמרא, אני לא זוכר איפה, אם אדם זרק סכין, ובשחיטה הסכין, תוך כדי שהיא עפה, היא שחטה. האם זה שחיטה כשרה? אפילו בחולין. אמרנו האם שכן. זה שחיטה כשרה? אמרנו שכן. הוא לא התכוון לשחוט במקרה הזה, אני כבר לא זוכר מה. רק כמה שבה שכיסו ידם. כן, אני כבר לא זוכר מה הגמרא אומרת במקרה כזה, האם צריך כוונה לשחוט? במקרה הזה לא היה לו כוונה לשחוט. כי שם הגמרא הביאה את אותם ציידים שהיו פעם, שהיו יורים בחץ, ושוחטים עוף באוויר. החץ היה כמו סכין, היו יורים בצוואר שלהם ושוחטים אותו, ואוכלים אותו. עכשיו הוא התכוון לשחוט. אבל פה כשאדם זורק סכין, הוא לא התכוון לשחוט. במקרה, הסכין שחטה עוף בדרך, הגמרא דנה האם השחיטה כשרה או לא, וזה אפילו בחולין. בקודשים לכל הדעות זה פסול. קודשים חייב כוונה, דהיינו שהשוחט אומר אני מתכוון לשם שחיטת קודשים, ואם לא, פסול. בכבוד. וכדבר מיני שמואל ורב הונא, מניין אני מתעסק בקודשים שהוא פסול, שנאמר ושחט את בן הבקר. כן, זה נקרא מתעסק. כשאדם שוחט בהמה, הוא בכלל לא יודע שזה קודשים, אחר כך יתברר לו שזה קודש, פסול. שנאמר ושחט את בן הבקר לבני השם, עד שתהיה שחיטה, לשם בן בקר. דהיינו הוא יודע שזה קודש. אמר לזו, וזה תודה, זה אנחנו יודעים, שלכתחילה לא עושים את זה, אנחנו יודעים. אבל השאלה אם זה מעכב. בשביל לעכב מה צריך להיות? שנה עליו הכתוב, לעכב. איפה כתוב עוד פסוק שזה לעיכובה? אמר זו בידינו היא, לעכב מניין, אמר צורכם תזבחו, לדעתכם. כן, מה זה לדעתכם? צריך שיהיה לך ידיעה, ידיעה שאתה שוחט קודש. אם אין לך ידיעה, רק נודע לך בדיעבד ששחטת, זה פסול. שאין המחשבה הולכת, אלא אחר עובד. מתניתי. דלא כי הייתה דתניא אמר רבי אלעזר ורבי יוסי שמענו שהבעלים מפגלים. אמר רבא, מה התעמד רבי אלעזר ורבי יוסי דאמר קרב והקריב המקריב. כן. רבי יוסי אומר במשנה, מי יכול לפגל? רק העובד. הבעלים לא מעלה ולא מוריד. אבל יש דעה חולקת. רבי אלעזר ורבי יוסי סובר שגם הבעלים מפגלים. גם, כלומר, גם העובד וגם הבעלים. יכול להיות מצב
שהעובד הוא ממושמע, הוא שחט בסתם, כמו שאמר רבי יוסי. אבל הבעלים עומד בצד, והוא חשב מחשבה לא טובה. חשב חוץ לזמנו, או חוץ למקומו, או שלא לשמו. לדעת רבי אלעזר בן רבי יוסי, הקורבן נפסל. למה? שניים משפיעים על הקורבן, גם העובד וגם הבעלים. לדעת תנא במשנה רבי יוסי, רק העובד משפיע, הבעלים לא משפיע. לפי התנא הזה, שתיהם משפיעים. גם העובד וגם הבעלים. אבל אם ככה יוצא שהוא צריך לחשוב את המחשבות האלה בזמן שהעובד עושה את הפעולה עצמה. נכון. אחרת... נכון. אמר רבא מאיתמא דרבי אלעזר בן רבי יוסי דאמר קרא, והקריב המקריב. איך קוראים לו בעלים? המקריב. מה זה, הוא מקריב? הוא לא מקריב, הוא רק הבעלים. אבל אם מכנים אותו בשם המקריב, משמע שהוא יש לו כוח כמו המקריב. כמו זה שעובד בפועל, גם הוא יש לו כוח. אם הוא חושב מחשבה, משפיע על הקורבן. אמר אביי, רבי אלעזר, רבי אלעזר ורבי יוסי ורבי אליעזר ורבי שמעון בן אלעזר, כול הוא סביר עליהו, זה מחשב וזה עובד, היא המחשבה. אביי מצא שלושה תנאים שהולכים באותו שיטה, שמה? שזה מחשב וזה עובד, זה נקרא מחשבה. כלומר, לא רק אם העובד חשב מחשבה זה משפיע, גם הבעלים עומד בצד וחושב, זה משפיע. איפה רואים את זה? רבי אלעזר בן רבי יוסי, רבי אליעזר דתנן, השופט עובד כוכבים שחיטתו כשרה, ורבי אליעזר פוסק. אם יש בהמה לגוי, הוא לא יודע לשחוט, הוא קורא ליהודי שישחט לו. היהודי שחט, כמובן, כוונה טובה, הוא שוחט בשביל לאכול את הבשר. אבל הגוי, הוא מדובר, לפי רש"י, מדובר בגוי שהוא מומר לעבודה זרה. מה אנחנו יודעים? סתם שחיטת גוי לעבודה זרה. הוא שוחט את זה בתור תקרובת לעבודה זרה. עכשיו, מצד היהודי, הוא שוחט בסדר. אבל הגוי, הבעלים, עומד בצד וחושב לעבודה זרה. מה הקורבן הזה? תנא קמא מחשיב. מה אומר תנא קמא? מי קובע? השוחט. השוחט הייתה לו כוונה בסדר, לא קרה כלום. אבל רבי אליעזר חולק. רבי אליעזר אומר, גם הבעלים משפיע. השוחט ודאי משפיע, אבל גם הבעלים משפיע. מי זה הבעלים? גוי. והוא מכור לעבודה זרה. כל המחשבות שלו לעבודה זרה, והוא שוחט לשם עבודה זרה, אז זה פסול. לדעת רבי אליעזר, גם הבעלים משפיע על הקורבן. כיוון שהבעלים מן הסתם, הוא אדוק בעבודה זרה, מחשבתו לעבודה זרה, הקורבן הזה פסול. אבל מגנימה, בסוף הקורבן הזה הולך להקריב אותו למזבח, לא? לא, זה חולין. מה, לאכול? סתם לאכול? כן. עכשיו, מי שחט יהודי? מותר לי לאכול מהבשר? לפי תנא קמא כן. למה? היהודי שחט, מה הבעיה? אז הוא אומר, לא, היהודי שחט, אבל יש פה בעלים, והוא מאוד חשב לעבודה זרה. זה תקרובת עבודה זרה, זה חולין, אסור לאכול אותו. רבי שמעון בן אלעזר דתניא, תניא, הכלל אמר רבי שמעון בן אלעזר, כל שאין כשר להצניע ואין מצניעים כמוהו, הוכשר לזה, וצניעות, ובא אחר ביוציאו ונתחייב זה. במחשבה של זה. כן, מה מדובר? ידוע שבהוצאת שבת אסור להוציא חפצים, אבל יש מינימום מסוים, יש פרק שלם המוציא מה השיעור, אפילו יותר מפרק, מה השיעור שאדם מתחייב בהוצאה. אם אדם מוציא טיפת מים, אם אדם מוציא מים, רשות הרבים הוא חייב? כן. אבל אם מוציא טיפה של מים, הוא חייב? לא. למה? טיפה זה לא דבר חשוב. אין דרך להוציא דבר כזה. בטלה מחשבתו, הוא לא חייב על זה. אם הוא הוציא כמות של רביעית, ודאי שהוא חייב, זה שיעור חשוב. הוציא אותו לרשות הרבים, הוא חייב. אבל אם הוציא טיפת מים, מה? טיפת מים זה דבר שאין לו משמעות, פטור. וכולם היה שם כל מיני דוגמאות שהוא הוציא זרעים, הוציא כל מיני דברים, באיזה כמות של זרעים הוא חייב. מה שאנשים זה חשוב בשבילם הכמות הזאת, זה כמות שמי שיוצא אותה בשבת חייב. אבל אם אדם מוציא גרעין אחד של חיטה, הוציא אותה לכביש, אין לזה כלום, אין לזה משמעות, האדם לא מחשיבים שיעור בכמות כזאת, ההוצאה שלה אין לה משמעות, הוא פטור. אבל הגמרא אומרת, מה יהיה אם בן אדם יש משהו שהוא מחשיב אותו, הוא חשוב לו. פעם שמעתי שמצאו במצרים, בפירמידות, מצאו חיטים מתקופה של פרעה, 3,000 שנה. שמעתי שחוקרים כמובן לקחו את החיטים האלו, בדקו אותם, כאילו מדענים חוקרים מה המיוחד בחיטים האלו, אולי אפילו זרו אותם, אני לא יודע. אין ספק שמי שמצא חיטה אחת כזאת באותו מקום, זה חשוב לו מאוד, הוא לא יזרוק את זה. ייקח את זה למחקר, מכון ויצמן, זה דברים חשובים. אז במקרה כזה, נגיד הוא מדען, בשבילו החיטה הזאת היא יקרה מכל,
הוא חשוב לו, הוא לא יוציא דבר כזה בשבת. אבל מה יהיה אם לא הוא הוציא, אדם אחר הוציא. עכשיו, בשביל האדם האחר, החיטה הזאת לא שווה כלום. מה יעשה עם חיטה אחת? סתם במצב רגיל, מי שמוציא חיטה אחת הוא פטור, זה לא שהוא חשוב. אבל פה הבעלים חשוב לו החיטה. עכשיו, אם הבעלים יוציא, ודאי שהוא חייב. החיטה הזאת חשובה לך, אתה חייב. שאלה, אדם אחר שהוציא את החיטה הזאת, של הבעלים שלה הוא חשוב. האם הוא חייב או לא? הטעם הזה סובר שכן, הוא חייב. למה? נכון שלך זה לא חשוב, אבל הבעלים של החיטה זה חשוב, הבעלים קובע. הבעלים קובע האם הדבר הזה חשוב או לא. לך זה לא חשוב. חיטה אחת זה כלום. אבל הבעלים של החיטה, בשבילו החיטה הזאת חשובה. יש לה ערך לחיטה הזאת. אז אתה הולך לפי המחשבה שלו, של הבעלים. למרות שלך זה לא חשוב, כיוון שלבעלים זה חשוב, אתה חייב. אז יש פה מצב משונה, שהאדם נענש על המחשבות של החבר שלו, של הבעלים. מצדך זה דבר שאין בו חשיבות, אין בו שיעור להוצאה, אתה אמור להיות פטור. אבל כיוון שהבעלים זה חשוב לו, ואם הבעלים היה מוציא הוא היה חייב, גם אתה שהוצאת אתה חייב במחשבת הבעלים. רואים שהבעלים יש להם כוח להשפיע על דבר אחר, כן? הלאה, תרוויו. ביו איתו דרבי אליעזר ברבי יוסי, אשתא בחוץ אמרינן בפנים בעיה. כן, כלומר, כולם סוברים, כמו רבי אלעזר בן רבי יוסי, שמה? שכמו שהעובד בקורבן משפיע, גם הבעלים משפיעים. כי אם אפילו בחוץ, בעניין שבת, בעניין עבודה זרה, הם אומרים שהבעלים משפיעים, כל שכן בעבודה בבית המקדש. רבי אלעזר, רבי אליעזר ברבי יוסי, לית לאוד את רביו, דילמה בפנים, או, רבי אלעזר בן רבי יוסי זה לא מחויב שהוא סובר כמוהם לגבי שבת ולגבי עבודה זרה. למה? כי יכול להיות שהוא מחמיר רק בבית המקדש בפנים, אבל לא בעבודה זרה ולא לעניין שבת. לא. לפי רבי יוסי, כל העניין הזה של גויים שמביאים קורבנות הוא מאוד בעייתי, כי הם שטופים בעבודה זרה. בתוך כדי הקרבה, אתה יכול לדעת מה הוא חושב, ואם הבעלים משפיעים זה מאוד בעייתי. ובכל זאת אמרו, יהיה בית המקדש. שאלה מצוינת. מה לפי רבי יוסי, כל אחד מסתדר. אתה משנה לפי רבי אליעזר. לפי רבי אליעזר מתחשבים במחשבה של הבעלים. עכשיו אם הגוי מביא בהמה לבית המקדש, אולי הוא חושב לעבודה זרה. לא, רק השאלה אם הוא חושב לעבודה זרה, אז הוא יביא לבית המקדש? אז הוא יביא לבית עבודה זרה, למה שיביא לבית המקדש? אבל הוא לא בזה גדול, הוא בשבילו הכל אותו דבר. יש את הבית מקדש של יהודים, אז אני הולך לשם, הולך למקדש ההוא. אבל הוא גוי, לא שייך בו. לא שייך בו. מה לא שייך? מחשבה וכוונות. את אומרת דווקא ביהודי? לא. לא. הוא לא סומך, הוא לא עושה כלום. גוי. אבל הוא לא משפיע. יכול להיות. טוב, הלאה, רבי שמעון. רבי שמעון בן אלעזר, פיתלה, דרבי אליעזר. אשתא בשבת אמרינן. בעבודת כוכבים מבעיה. אליעזר, פיתלה דרבי שמעון בן אלעזר. דילמה. בעבודת כוכבים מודע אמרה, כי אין בפנים. שבת מלך נחשבת חסרת. למסקנה הגמרא אומרת שרבי אלעזר בן רבי שמעון לא בהכרח יסבור כדעת, מי זה היה? מי זה היה בשבת? רבי שמעון בן אלעזר. לא בהכרח שיסברו כמוהו. למה? בשבת יש מושג שנקרא מלאכת מחשבת. מלאכת מחשבת עשה התורה. מה הכוונה? הולכים אחרי מחשבתו של מי שעושה את הפעולה. במקרה הזה, מי מוציא את אותו גרעין? מי שמוציא, בשבילו זה לא חשוב. לא ייתכן מצד מלאכת מחשבת לחייב את ראובן על המחשבה של שמעון. אם לשמעון הדבר הזה חשוב, ולראובן זה לא חשוב, לא מסתבר לחייב אותו על המחשבה של השני. למה? מלאכת מחשבת עשה התורה. מה זה מלאכת מחשבת? שאתה חושב על משהו מסוים. אתה רוצה להוציא משהו שמבחינתך אין לו שום חשיבות. מה פתאום לחייב אותו בגלל המחשבה שלו? איך שלא יהיה, זה מחלוקת. על כל פנים, עשינו 3 תנאים שהם חולקים על התנא שלנו והם סוברים, שמי שמשפיע על הקורבן זה לא רק העובד, גם הבעלים משפיע. במקרה כזה מה? העובד שוחט את הקורבן, הבעלים עומד בצד, הוא יכול לפגל את הקורבן. כל מחשבה שעלולה לקלקל, מושפעת גם מהשוחט וגם מהבעלים. זה דעתם של התנאים האלו, אבל התנא של המשנה סובר שלא. מי שמשפיע זה רק העובד ולא הבעלים. ברוך ה' לעולם. 2:45, נכון?